זאת אומרת... איפה התקשרת אליי? התקשרת אליי לעבודה, לא? אז איפה אני יכולה להיות? סתומה. כן, לא יודעת. ממיינת מפיות. הלו! I love you, want you tell me your name. כן, אני אחזור לך אחר כך. ביי. אלן. אלן. מה בשבילך? מה בא לך? מה נראה לך שבא לי? מותק. לא יודעת, אספרסו? תעשי לי קפה. קפה upside down. Girl, you turn me round and round. לא, לא, לא הבנתי. קפה upside down? קפה הפוך, כאילו, לא הבנתי, הקרואה, הפוך. אוקיי, קראת אותי. טוב, תביאי קפה. קטן, גדול, בינוני, ענק. מה נראה לך? תביאי גדול. תביאי ענק. ובא לי אותו חזק, אחוז שרמוטה חזק. ונראה לי אני גם אוכל משהו. מה בא לך? לא יודע. מכירה את זה שפשוט בא לך לדחוף משהו לפה? מה אתה היית אוכלת? אני לא יודעת, מה שבא לך? הייתי דוחף נקניקייה. תגיד, מה הסרט שלך? מותק. רוצה משהו שיספק אותי. יש טוסט נקניק. הופה, נקניק. יאללה, טוסט נקניק, אני אעשה לך אותו בבגט, חוף לך שם את הנקניק. תן לי רק לפתוח את הבגט, לחתוך את הנקניק, זמרח כוסברה. אתה אוכל כוסברה? אוכל כוסברה? יודעת מה, עזבי, נראה לי אני אקח אספרסו. עשי לי אותו ארוך כזה.